מצטרף אלינו עכשיו אייל ארז, יושב ראש ועד עובדי מכבי שירותי בריאות. בוקר טוב. טוב. בוקר אור. אז לפי נתוני BDI לשנת 2025, דירג את החברות שהכי טוב לעבוד בהן בקטגוריית שירותי בריאות. קופת חולים מכבי ממוקמת במקום השלישי מבין 7 נותני שירותי בריאות בישראל. אפשר לקרוא לזה מקום טוב באמצע, אם דיברנו על באמצע היעד של בנק ישראל. אז יחד עם זאת, לפי אותו דירוג של BDI לשנת 2025 של 100 החברות שהכי טוב לעבוד בהן, אבל באופן כללי, לא בקטגוריית בריאות, מכבי עלתה ב-14 שלבים תוך שנתיים, וכיום היא ממוקמת במקום ה-50. נציין באותו הקשר שהסכם קיבוצי ראשון עבור כלל עובדי קופת חולים מכבי, שהם לא רופאים עם ההסתדרות הלאומית, נכנס לתוקף באפריל 23. אז האם אייל, אתה רואה את הקשר הזה, ההסכם הקיבוצי שינה את החוויה של העובדים, ולכן הקפיצה בשנתיים האחרונות ב-14 שלבים? שינה ללא הכר מקצה לקצה את חוויית העובד, את התמיכה בעובד, כמובן לצד פעולות החוסן של ההנהלה, אבל עיקר, כמו שאני רואה את זה, עיקר הקפיצה הזו, היא בהחלט ההסכם הקיבוצי החדשני והמצוין, שנתן גם ביטחון תעסוקתי, גם רווחה, בוא נגדיר את זה, מטורפת לעובד, וגם כמובן עליות שכר סדורות, מה שלא היה לפני כן. ובכל זאת מכבי נמצאת במקום השלישי אחרי לאומית ומאוחדת, כשמדברים בקטגוריית הבריאות, נותני שירותי בריאות. ממה נובע הפער? אני לא יודע לומר לך ממה נובע הפער, אבל לדעתי הוא פער מאוד זמני, כי אנחנו רואים את ההתקדמות שלנו, ואנחנו רואים מה קורה בקופות חולים אחרות, את ההתנהלות הכלכלית של מכבי שירותי בריאות, שלדעתי היא הקופת חולים הרווחית סלש הלא גירעונית היחידה בארץ, ויש לנו נתון של מצטרפים ברוטו של 10,000 מבוטחים מצטרפים במעבר האחרון, אז כל זה ביחד נותן לנו חוסן ארגוני וחוסן לעובדים, ואנחנו יודעים כשעובדים מרוצים, הארגון הופך להיות טוב וטוב יותר, וכל עוד שזה בשיתוף פעולה עם ההנהלה, הרי זה משובח.